רועי לוי. בני. הנה עם רגל שמאל טובה, הוא יכול לבעוט לשער, זה מה שהוא עושה! קדוש עוצר, האם יש נבדל? אין נבדל! 1-0 לרעננה! דקה שלישית בן הג'ובל! איזו התחלה של רעננה! ואני מסתכל על הכוון, והכוון רואה שאין נבדל, ובן הג'ובל, אחרי עדיפה לא טובה של קדוש, שימו לב, הנה הביתה של בני! קדוש. זהבי. עכשיו הביתה של קדוש קדימה. טוויזר נוגח. פגיעה בראש ומסמן את השופטת מיתר שמש על רייכרד, וכמובן לא לוקחים סיכון על פגיעת ראש ועוצרים את המשחק. והכדור שמאל עכשיו לרוסטום. עטר חוזר אחורה. הנה הוא מוסר עכשיו לאלמוג, בוזגלו פותח בצד ימין, אבישי כהן, בוזגלו בועט! ביתה לשער אמנם, אבל כל כך לא מדויקת. עדיין גוטליב, הנה טיטלמן, יש נבדל, יש נבדל, יש נבדל. הוא לא מוסר לו, מצוין. מוסר את הכדור שמאלה לבן שמעון. פרבר, מכניס כדור. הנה ההזדמנות, ססון קר! דן מורי מציל פה שער בטוח, ויש לנו קרן לזכותה של רעננה. דן מורי בגלישה. עדיין רעננה, עדיין רעננה. למה לא מוסרים? למה לא מוסרים? יכולים היו מזמן, מזמן, כמו שאמרתי לכם, לעשות שתיים, והנה, שריקת הסיום. בני יהודה, אני מסתכל עכשיו על השחקנים, לא מאמינים שהקבוצה הזאת מועמדת לירידה לליגה א', ושחקני רעננה בטירוף, במשחק שהם לא ויתרו מהדקה הראשונה, הם עלו ליתרון.